שלום, אז אני ענבר ליכטמן עיני, והיום אני מארחת את החרוז הצעיר ביותר בשרשרת של 5-5, אוהד שחור, אבל אנחנו לא ניתן לגיל שלו להטעות אותנו, כי אוהד שחור כבר נחשב, למרות גילו, לאחד המוחות הצעירים והמבטיחים ביותר בתחום הסייבר והחדשנות הטכנולוגית. אז ברוך הבא אוהד, ותציג את עצמך. נעים מאוד, אני אוהד שחור, אני בן 24, מתעסק בתחומי הסייבר כבר כמעט 6 שנים, גם בהקשרים של צה"ל וגם בתעשייה האזרחית, ובאתי לדבר על טכנולוגיה. אז אני רוצה לשתף אותך שאנחנו המבוגרים, שאנחנו מגיעים לקדמה, ואנחנו, עד שאנחנו מתרגלים ומבינים וכבר יודעים כבר להשתמש, ואנחנו חושבים זהו, הגענו ללימיט, ומכאן אי אפשר יותר, ואז פתאום באה איזה רוח קדמה חדשה, ועוד פעם מתרגלים, נהיה יוזרים, וחושבים שהגענו לטופ, ושוב פעם משהו חדש. אז עכשיו תסביר לכל המאזינים והצופים, מה זה בעצם סייבר? אני הייתי מגדיר סייבר בתור לעשות כל פעולה על מכשיר טכנולוגי שהיצרן או המתכנת או המשתמש לא התכוונו שתוכל לעשות. למשל, לקרוא הודעות שלא אמורות להיות לך גישה אליהן, או לעקוף את הסיסמה בכניסה למכשיר, ולמעשה זה עולם מאוד רחב, זו הגדרה מאוד רחבה, כי באמת בכל נושא האבטחה יש הרבה על מה לדבר ומה לעשות, והרבה מגוון שונה של דברים שניתן לעשות על מכשירים, בלי שהמשתמש או היצרן התכוונו שבכלל יהיה אפשרי. ואיך ישראל נתפסת בעולם בתחום הסייבר? ללא ספק הייתי נותן לנו טופ 10, אפילו טופ 5. יש לנו גם תעשייה מאוד חזקה בסייבר וגם גופי מודיעין שמאוד חזקים בסייבר ביחס לעולם, ואנחנו ממש פלא. ומה דעתך סוד ההצלחה שלנו בתחום הזה? וואו, איזו שאלה טובה. אני חושב שהתמדה וכוח רצון של המוחות שאני רואה מסביבי, ואמונה אמיתית באמת ביכולות שלהם, בלי קשר לגיל או לרקע, אתה רואה אנשים מגיעים לתוצאות מאוד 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 חזקות. האם ייתכן איזושהי מתקפת סייבר שמשביתה את כל המכשירים או ששולטת על מכונות, מכשירים, מכוניות, האם זה דמיוני או מציאותי הדבר הזה? זה נורא נשמע כמו מקטע מסרט. אני תמיד כשאני רואה את הסרטים האלה אני לא מזדהה, כי במציאות זה לא נראה ככה. אה, אז אל חשש. כן אפשריים דברים כמו השתלטות על מכשירים, בין היתר הזכרת רכבים, שזה בעצם תחום חדש שנכנס לטכנולוגיה חשמלית ולתוכנה. אז באמת את רואה פה דברים מעניינים, ובגלל זה מאוד חשוב שכוח הסייבר יהיה בידיים אחראיות ושקולות. אם יש לי חבר מאוד טוב בתחום הסייבר, האם אני צריכה לחשוש שהוא יכול להיכנס לי לטלפון ולחטט קצת? אה, אם הוא חבר מאוד טוב, האם הוא יחטט לך בטלפון גם כשיש לו את האפשרות? האם יש לו את האפשרות? אה, הייתי רוצה להגיד לך שזה כוח ששמור בעיקר לארגונים גדולים, חברות גדולות, מדינות, ופחות לאדם הפרטי. אבל אם הוא ירצה מתוך סקרנות, או אתה יודע, אנשים צופים באח הגדול בדיוק מהסיבה הזאת, האם הוא יכול לעשות את זה? באופן תיאורטי, אם יש לו את הכלים לכך, כן. מהמם. וברמה, מה דעתך ברמה האתיקה המוסרית? האם זה לגיטימי, לא לגיטימי? זה כמו שהוא יזמין אותך לקפה בבית ואת תסתובבי לו בחדר שינה ותחטטי במגירות. זו אנלוגיה בעיניי מאוד נחמדה. ומן הסתם אף אחד לא רוצה שיקחו לו את הטלפון ויקראו את ההודעות בלי אישור. משהו בטלפון שלנו היום זה כמו יומן אישי, כי הכל שם, בעצם הכל יכול להיות מאוד חושפני פתאום בלי שנדע. אצלי אה, בטלפון יש הכל.
אצל כולנו, היום גם הארנק שלנו הוא בטלפון, הכל בטלפון, אם זה המכתבים שלנו ואם זה היכן אנחנו גולשים, הפתקים שלנו, הכל היום, החיים שלנו הפכו להיות המכשיר הקטן הזה. בדיוק, היום הטכנולוגיה מנהלת את כל החיים, וזה רק יתרחב בעתיד בעיניי. מהמם. בעיסוק שלך, מה הדבר שהכי מאתגר אותך ביותר? אמ, איזו שאלה. אני חושב שהפרויקטים הם מאוד ארוכי טווח, ולא תמיד הם מצליחים, ואתה בעבודה מסוג כזה חייב מאוד להיות בביטחון עצמי גבוה, ולהמשיך להאמין בעצמך, גם כשיש חודשים רבים וארוכים שבהם דברים לא הולכים כמו שחלמת. הרבה פעמים אתה חושב שמשהו